השאלה שלי היא כזאת, למפלגות המרכז לאורך השנים, החל מדש משנת 76 ועד שינוי ב-2006, היה מין איזה תסריט חוזר כזה של איזה בוסט ראשוני מאוד גדול בפעם הראשונה והתרסקות בבחירות שבאו אחרי זה. אתה יכול להתחייב שאם אצלך יהיה מצב דומה של הצלחה מאוד גדולה עכשיו והתרסקות נגיד בבחירות אחרי זה, אתה תישאר לאורך זמן בפוליטיקה? תראה, קודם כל על ההצלחה אין לי בעיה להתחייב. אתה צודק, זה גם יפה שהצלחת להגיד את זה ככה בלי להגיד, בלי להגיד את המילים אבא שלך. כן, תראה, אז קודם כל מה עשינו כדי שזה לא יקרה? היות ואני מאוד מודע לזה, כי באמת מפלגת מרכז גדולה התפרקה לי פעם בבית בסלון, אז בגלל זה בנינו את יש עתיד הפוך. זאת אומרת, כל מפלגות המרכז האלה תמיד היה להם איזה מישהו שמפורסם בקצה, בלמעלה, ואמרו, וכל היתר נראה להם לא חשוב, והם לא בנו שורשים. אני 6 חודשים הראשונים לקמתה שיש עתיד לא התראיינתי, לא דיברתי, עטילה מאוד כעס עליי. ומה שעשיתי זה בניתי ארגון. יש עתיד היום, יש לה 15,000 פעילים ומתנדבים, יש לה 102 מטות ארציים, יש לה רשימה, יש לה תקציב, יש לה מטה ארצי, יש לה מטה להטאבי, מטה יוצא אתיופיה, מטה יוצא רוסיה, יש ארגון עומד, מסיבי, חזק, שנטע שורשים עמוקים בקרקע, בדיוק בגלל הבעיה הזאת, כי אני יודע שזה הסיכול למפלגות מרכז. ולשאלתך, אם לדייק את התשובה לשאלה שלך, תשמע, אני אמרתי את זה, אני שמח לכל מי שנותן לי הזדמנות להגיד זה עוד פעם, זה גם יעונה לך באיזשהו מקום, כי זה משפט שאני חוזר עליו כי הוא נכון, שפוליטיקה היא הקריירה השנייה שלי ולא תהיה שלישית. ואני רוצה לחזק אותך נצליח, אותך נקשל, בזה. נקשל, נצליח, זה דרך ארוכה, זה אין לא הולך לעשות בחיי שום דבר אחר כל עוד אני עומד על הרגליים, מאשר לנסות להגשים את ההתחייבות שלי שבשמה אני עומד פה היום. יאללה, אני רוצה להוסיף משהו, אין לך שום סיכוי לחזור אלינו. זה לא ניתן לך לשום. אני מסתכל על מצבה של התקשורת הישראלית, לא בטוח שיהיה למה לחזור, עטילה. בוא, המעמד של הפוליטיקאים והעיתונאים, אנחנו... זה נכון. כן, איפה המיקרופון רק?